היום יום זיכרון לחיילי צה"ל. זה דבר חדש. אנחנו מכירים יום זיכרון ביום פטירתו של אדם. לעשות יום כללי, יום זיכרון, זה דבר חדש, אינני יודע לתת מקור, אבל על כל פנים, אפילו שאני לא יודע לזה מקור, אסור לפגוע ברגשותיהם של הקרובים. אדם נמצא ברחוב, זו שאלה הלכתית, אם מותר לעמוד בצפירה, אם זה נקרא שלמדו את זה מהגויים, לא למדו מהגויים. לפי הרמ"א מותר, בגלל שכל דבר שזה עניין של כבוד, דבר של היגיון מותר, דבר שאין לו היגיון אסור, אולי זה חלק, כי יש לזה קשר עם המילים וכדומה. אבל העניין הזה שלא לפגוע בכבודם של אנשים, זה חשוב מאוד. אם אדם נמצא קרוב לזמן הצפירה, יעמוד בתחנה או משהו כזה, אם הוא חושש לשיטת הגר"א של הגר"א, או משהו, כל דבר שלומדים מהגויים זה בגדר, הוא כותב לו, לא תלך, הוא יעמוד בתחנה כאילו מחכה לאוטובוס, יראה את השעון שלפני הזמן שמגיע הצפירה, יעמוד במקום כזה, או שיעמוד ליד חלון ראווה, כאילו עומד ומסתכל בחלון ראווה, ושלא נפגע ברגשותם של אנשים. אלה שעושים פרובוקציה, במיוחד ללכת למקום שיש חילונים, אנחנו יודעים שהם באים ומצלמים את זה כי שלא עומדים בצפירה וזה מבין נזק. אנשים התמימים לא מבינים בעניין ההלכתי שבדבר וזה מביא חילול השם. אבל מצד שני אנחנו צריכים לדעת מה שמורי ורבי רחל שמולניץ דיבר על העניין הזה של אנשים שמסרו נפש בשביל עם ישראל, כמה הם חשובים לפני הקדוש ברוך הוא. הגמרא בבבא בתרא מספרת שאדם, בנו של רבא, לא זוכר, ביזאי אחד מהמוראים, נפטר, מת מוות קליני, וחזר לתחייה. שאל אותו אבא שלו, מה זה ראית בשמיים? הוא זכר לטפס קצת גבוה, בדרך כלל אלה שבית המוות קליני וחוזר נמצאים עוד בשלבים הראשונים. הוא ראה יותר מזה, שאל אותו, מה ראית למעלה? הוא אמר, ראיתי עולם הפוך. אלה ש... גדולים למטה וקטנים למעלה. אמר לו אביו, לא, עולם, לא עולם הפוך היית, עולם ישר היית. בעולם הזה אנחנו טועים הרבה, חושבים על מישהו שהוא מיוחד, שהוא לא, לא באמת לא מיוחד, אנשים פשוטים שאנחנו לא מכירים אותם, ועם הכלים שם מתגלה השבח שלהם. שאל אותו מה הם תלמיד החכמים, אמר כמו שהם פה, כי הם אמיתיים, כמו שהם פה ככה הם ישר. ועוד הוא גילה לו שהרוגי לוד אין אדם יכול לעמוד במחיצתם, הם נמצאים במדרגה גבוהה מאוד, הרוגי לוד אין אדם יכול לעמוד במחיצתם. מה זה הרוגי לוד? מעשה שהיה ככה, שנמצאה בת מלך הרוגה והאשים את כל היהודים ורצו להרוג את כל היהודים. באו שני אנשים וקיבלו את האחריות על עצמם בשעה שהם לא עשו כלום כדי להציל את עם ישראל ונהרגו, הרגו אותם והם בכך הצילו את עם ישראל. מי שמת בשביל עם ישראל, זכותו גדולה מאוד. זה מה שרב חיים שמולביץ הסביר לנו את העניין הזה, שצריכים לדעת, הכרת הטוב, לא רק בגלל שמסירות נפש בשביל ארץ ישראל, היא מזכה אותנו לארץ. אנחנו יודעים שחז"ל אומרים, אמרנו שמע בר יוחאי, שלוש מתנות נתן הקדוש ברוך הוא ולא נתן להם אלא בייסורים. אז כל אלה שמסרו נפש על ארץ ישראל, זה מזכה אותנו בזכות להיות כאן. אבל לא רק זה, אלא הנושא הזה שאדם שמוסר נפש בשביל כלל ישראל, זכותו גדולה מאוד, כמו שהרוגי לוד. זה מה שאמר לנו רב חיים שמולביץ על העניין הזה שצריך לדעת, להכיר את גדלותם של אלה שמוסרו נפש על כלל ישראל. ועוד דבר יש כאן שצריך לדון עליו, גם בין חללי צה"ל יש הגויים גם כן, דרוזים, אחרים שנהרגו, בדואים. שנהרגו, מה דינם? בגמרא אנחנו מוצאים שאנשים שמסרו נפש בשביל עם ישראל, גויים, גם כן יש להם זכות גדולה רבה, כמו התליין של רב חנינא בן דוסא, רב חנינא בטרדיו, סליחה, רב חנינא בטרדיו, שהוא הקל עליו את מותו, יצא בת קול ואמרה שגם הוא מזומן לחיי עולם הבא, או הגמרא בעגמון שסיפר לרבי גמליאל שרוצים להרוג אותו, והוא אמר לו אם תביא אותי לעולם הבא, אם תבטיח לי לעולם הבא אני אבטל את הגזרה. הוא התאבד ואז בזה הוא ביטל את הגזרה ויצא בת קול שהוא מזומן לחיי עולם הבא.
רואים גם כן שאנחנו חייבים גם כן להכיר בחשיבותם של אותם אנשים שמסרו נפש בשביל עם ישראל, אפילו שהם לא יהודים, הם גויים, חיילים דרוזים או אחרים, אנחנו חייבים גם כן לכבד אותם ולדעת שיש להם זכות גדולה בשמיים. וזה חשוב מאוד, אמנם אמרתי שיום כזה, יום כללי, אני לא מכיר, אין עדיין דבר כזה, יום כללי שעושים חשבון לכל הציבור כולו. יש דבר קצת דומה, אבל לא בדיוק אותו דבר. לחבר'ה קדישא בירושלים יש יום זין אדר, זה יום פטירתו של משה רבינו, שאז הם עושים יום תיקון על עצמם, אולי הם פגעו בכבוד הנפטרים במשך כל השנה. אז רואים שיש יום אחד מיוחד לדבר כזה. זה קצת דומה ולא לגמרי דומה. אבל אם כבר עשו דבר כזה, יום זיכרון לחללי השואה, היה לי גם כן דבר כזה לכל חללי השואה, יום זיכרון לחיילי צה"ל. אם זה לא מקור יהודי, אני לא מכיר את זה מקור יהודי, אבל צריך להיזהר לא לפגוע ברגשות של בני אדם שעושים את זה. וגם זה יכול לתת לנו יום של חשבון מחשבה. זה הוספנו מאשר, לפי דברי מורי ורבי רב חיים, הרוגי לוט, את הגמרא של הרוגי לוט צריך לדעת, מי שמוסר נפש על כלל ישראל, זכותו גדולה מאוד.